יש בעיה ברגע שתולים לי עדיף כזה, אני שם צלם, אני מתחיל... יש למישהו פה ציר CA? מה זה ציר CA? ציר CA, ציר CA פשוט. מה זה? כן, כן. בסדר המרחק? כן. אבל אתה מהיר חבל הזמן. הבעיה היא שהוא יוצא מזום מדי פעם. פוקוס כאילו יוצא מה... אתה מקבל אותו כמעט תמיד במרכז התמונה, רק שמדי פעם זה הופך להיות כאילו לבן התמונה עצמה, למרות שזה... מה? אמרה! שם אמרי! כן, זה יכול להיות רגוע, אנשים יכולים לצורך את הפדר ולא יקרצו. וואה, הרגע ניסיתי, תראו לי את הפדר, זה לא מפתיע עליי.